להציג את יהושע סובול, מחזאי, במאי, סופר, כתב 75 מחזות, איך אפשר, כל יום מחזה, ספרו צבעי הזמן, יופיע בקרוב בהוצאת הספרייה החדשה. לאחרונה השלים סובול כתיבת רומן בשם ובזמן הזה, שמגולל סאגה של 4 דורות במשפחה ישראלית שורשית. יהושע סובול, בבקשה. תודה רבה. כן, אני אפתח בזה שהסכמתי להופיע כאן בין השאר, מפני שכשציפי פנתה אליי, נזכרתי שכשהייתי סטודנט, היינו סטודנטים אני ובת זוגי, עדנה בתריז בשנות ה-60, הלכנו לראות המון תיאטרון, מעט נשאר מזה בזיכרוננו. בכלל, יש הצגות שאחרי שאתה יוצא מן האולם, אתה לא זוכר יותר איפה היית ומה ראית ומה נאמר וכלום. ויש מעט מאוד הצגות שמשהו נשאר מהן במשך שנים ארוכות. ובשבילי, ההצגה, תרזה, שראינו אותה בשנות ה-60 בפריז, נשארה חרוטה בזיכרוני בעצם עד היום. תרזה, המחזה של נטליה גינזבורג, שגם נקרא המודעה, שיחקה בו שחקנית צרפתיה, סוזן פלון, שחקנית נהדרת, וכל הסיפור של המחזה הזה והעלילה שלו נחרטה בזיכרוני כך שכשחזרתי וקראתי עכשיו את המחזה שוב לצורך השיחה הזאת, ראיתי שכל הפרטים היו זכורים לי במחזה. ואני אנסה קצת לתמצת את מה שנראה לי כעיקר בכתיבה הדרמטית של נטליה גינזבורג. ואני אפתח בכך באיזשהו פרדוקס, שבעיניי גיבורי מחזותיה של נטליה גינזבורג הם אנשים שמחבר אותם הרצון להיפרד אלה מאלה. וכשהם סוף סוף נפרדים, או כשהם פרודים, אז מחברת אותם תחושת החסר של הרצון להיפרד אלה מאלה, ואז הם מרבים לדבר על זה, על כמה שזה חסר להם, ולמעשה הגעגוע אל הפרוד או אל הפרודה שרצו כל כך להיפרד ממנו. באופן מוזר, גם בקטעים שהוקראו כאן מהעיר והבית, המוטיב הזה חזר ועלה עוד פעם ועוד פעם. כלומר, אני הייתי אומר שזכות הקיום, הרזון דאטר של הגיבורים של נטליה גינזבורג, הוא הצורך להיפרד. יותר מכך, הצורך לדבר על הצורך להיפרד. ובעצם הצורך לדבר על תוצאות הפרידה. לכן אפשר לומר שהצורך הדרמטי העמוק ביותר של הגיבורים של נטליה גינזבורג הוא הצורך לדבר. וההזדקקות של גיבוריה לזולת היא הזדקקות לאוזן קשבת במידה זו או אחרת. אבל בעיקר לאוזן נוכחת. ולפעמים סתם לאוזן נוכחת. והדבר הזה הופך את הפרוטגוניסט. מה מרשרש כאן? זה. הדבר הזה הופך את הפרוטגוניסט של גינזבורג לדברן בלתי נלאה. כשקיומו של הפרטנר מצטמק לכדי ספק תגובות קצרות בנוסח כן, ומה היה אחר כך? כן, ומה היה ההמשך? ומה קרה? והפרוטגוניסט או הפרוטגוניסטית ברוב המקרים ממשיכים לדבר, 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 לדבר. והמצב של הדברנית הבלתי נלאית שהיא הגיבורה הגינזבורגית הוא מצב של סף היסטריה, של מין לוגוריה, שלשול מילים, על סף התמוטטות נפשית. וזה בא מתוך אותה מתוך המצב של הגיבורה, נגיד במחזה המודעה, וזה מצבן של הגיבורות הנשיות ברוב מחזותיה של נטליה גינזבורג. נשים בשאלות לטיפול פסיכואנליטי, או שהן בעיצומו של טיפול כזה, או במקרים רבים שהם עברו טיפול פסיכואנליטי שהחטיא את מטרתו, והביא אותן או הותיר אותן במצב של תודעה כוזבת, שבה הדמויות מדברות את עצמן לדעת מבלי להגיע לתודעת אמת של עצמן. בסיפורים זה קצת שונה, אבל במחזות הדבר המפעיל את הגיבורים או את הגיבורות זה אותו דבר שאפשר לקרוא לו בשם תודעה כוזבת.
ג'וליאנה ופייטרו, במחזה התחתנתי איתך למען הכיף, או התחתנתי איתך כדי לשפר את מצב רוחי, כמו ששם המחזה. השניים האלה, ג'וליאנה ופייטרו, כדי לחפש שמחה, או מה? כן, אלגריה. קשה לתרגם את זה, אלגריה, מה זה? זה שמחה בעצם, כן? התחתנתי מתוך שמחה. מתוך שמחה, אוקיי. אז הם מנסים להבין כל אחד לחוד ושניהם ביחד, למה הם התחתנו בעצם? וככל שהם מרבים לדבר, כך גובר הערפול ומתאבא בעצם, מתאבא העמימות ומחמיר והולך הבלבול של שני בני הזוג, וכאשר מופיעות אמו ואחותו של פייטרו, הן רק מוסיפות לבלבול. המשרתת ויטוריה, היא משמשת בעיקר אוזן נוכחת שזורקת לג'וליאנה שאלות מדובבות מסוג, כמו שהזכרתי קודם, ומה היה אחר כך? ואת בינתיים, כלומר, מה עשית? או אף פעם לא, ואז באים מונולוגים ומונולוגים ומונולוגים. והיא משמשת בעצם לג'וליאנה עילה והצדקה להמשיך לגולל את סיפוריה הארוכים ולשאת את המונולוגים האלה האינסופיים, ומצטיירת בעצם אישה נואשת בדמות של הגיבורה, שחולקת את קיומה עם גבר בטלן. בסופו של כל המלל הרב הזה, לא ברור באמת למה השניים האלה חיים ביחד, ולמה הם לא נפרדו מזה זמן רב. וכל מיני נקודות ציון בחייהם הזוגים חסרי הפשר אפשרו את הפרידה הזאת, ומשום מה הם לא נפרדו. אבל הצורך להיפרד קיים שם מתחת לפני השטח. ככה שהיחסים של הגברים והנשים במחזותיה של נטליה גינסבורג, הם נראים כמין מרחב זמן, לפעמים כמרחב זמן סתמי, חסר מטרה, חסר כיוון וחסר תכלית, שעקב סתמיותו הוא נדון הקיום הזה לשקוע עד מהרה בשעמום, בשעמום קיומי, תהומי, שמותיר געגוע מעורפל לאיזה עבר שלא ברור מה היה בו. לא הרפתקה גדולה או קטנה, לא רגש עז או פושר, לא אירוע חומרי או רוחני ראוי לציון, למעשה מן שום דבר, מן חלל. אפשר לומר שמחזותיה של נטליה גינסבורג מביאים לבמה את הסתמיות והשום דבריות האנושית, שככל שניתן לה להתבטא יותר ויותר, כך היא הולכת ומצטיירת בבהירות, גוברת והולכת כסתמיות גמורה, כמין שום דבריות ללא תקנה. מבחינה זאת אפשר לראות את המחזות של נטליה גינסבורג כענף מיוחד שצומח מהגזע של מה שהיה תיאטרון האבסורד בשנות ה-50 וה-60. והמצב של הגיבורים של נטליה גינסבורג מזכיר במידה רבה גיבורים של בקט. מערכת היחסים הזאת של אני לא יכול איתך ואני לא יכול בלעדיך, שקיים נגיד בין הגיבורים של סמואל בקט, מופיע חזק מאוד בין הדמויות של נטליה גינסבורג. הזוג הזה בזמרת בעלת הקרחת של יונסקו, ששני אנשים שמדברים אחד עם השני והם לא יודעים שהם בני זוג בכלל, עד שהם מגלים שהם בעצם בני זוג. וכמובן אצל יונסקו הדבר הזה מוחצן כאבסורד מוחלט, אבל אצל נטליה גינסבורג זה מפורט כמערכת יחסים שבה כאשר בני הזוג מתחילים לדבר ברצינות על חייהם, זה מה שיוצא שם, שהם לא מבינים בעצם איך הם הגיעו למצב שהם בכלל בני זוג. הצורך בדיבור כצורך קיומי בא לידי ביטוי במחזה הדלת הלא נכונה, שם אנג'ליקה אומרת לרניירו הסופר, היא אומרת לו בשלב מסוים, אם אתה מכיר אותי, למה אתה לא מדובב אותי? כלומר, אם אתה מכיר אותי, למה אתה לא גורם לי לדבר? תגרום לי לדבר. אז הוא עושה טובה, רניירו, ומשיב בשאלה פשוטה. הוא אומר, האם ביתך חיה עם אביה? כי היא פרודה. והשאלה הזאת, היא משלחת את אנג'ליקה למונולוג של 20 שורות לפחות, שבו היא מספרת את תמצית חייה ומודיעה ומצהירה אפילו על רצונה למות. וכל זה באוזני אדם שרק לפני רגע היא הטיחה בו, אם אתה מכיר אותי, למה אתה לא מדובב אותי? והדבר המעניין במחזה הזה, בדלת הלא נכונה, זה שהדמויות שמאכלסות את המחזה לאורך קטעים ארוכים של המחזה בתחילתו, לא ברור לנו כל כך מה מחבר ביניהם. ברור לנו שזו חבורה של אנשים שמכירים אחד את השני ושיש ביניהם איזשהו קשר, אבל מה טיב הקשר אנחנו לא יודעים.
אבל הצורך, הצורך הזה לדבר, הצורך לדבר הוא בעצם מה שקושר אותם. בהמשך, אנג'ליקה משוחחת עם אמא בטלפון, משוחחת, סליחה, עם שיחה של עמוד טקסט שלם דחוס, והיא לא אומרת שום דבר חדש שהיא לא אמרה קודם, באוזני חבריה, מכריה, רניירו וטקלה, רק בסוף, אחרי שהיא מניחה את השופרת, ובשיחה עם אמא, היא מדברת איתה על חפיפת השיער בביצים, בחלמון של ביצים. ואחרי שהיא מניחה את השופרת, היא אומרת לטקלה, בקשר לחפיפת הראש, חפיפת השיער בביצים, היא אומרת, זה היה שקר מוחלט וקשקוש. אני לא חופפת באמת את הראש בביצים. ופתאום זה משליך על כל השיחה שלה עם החברות שלה מקודם ועם החברים שלה, שאתה אומר, רגע, רק זה היה שקר וקשקוש. הרי כל מה שאת אמרת להם, את חזרת ואמרת לאימך. אז כל הדיבור הזה היה למעשה שקר וקשקוש, או דיבור חסר... חסר אותנטיות. וזה מעלה את השאלה, כי גם בקשר ליחסיה עם ביתה שלה, של אנג'ליקה, כי מסתבר שגם היחסים שלה עם ביתה הם כנראה מין יחסים קלושים, חסרי קשר וחסרי סובסטנציה, חסרי מהות. הדיבור מצטייר במחזות של נטליה גינסבורג כמין מפלט אחרון של האדם מבדידותו, או הניסיון הנואש האחרון שהאדם עושה כדי לצאת מהבדידות שלו. אבל ככל שהדיבור הזה נמשך והולך, וככל שהוא מתגבר והולך, כך גוברת והולכת תחושת הבדידות של הדמויות המדברות אלה אל אלה במחזות. וזה מביא אותי אל הדבר האחרון שאני אומר, והוא שכאשר סטיב ג'ובס הידוע הביא את האייפון בפעם הראשונה לחברי ההנהלה של אפל והציג אותו עם היכולות שלו, אז כולם התפעלו והם אמרו, זה יצליח מאוד כי זה יענה על הצורך של בני אדם בקשר וקרבה. וסטיב ג'ובס ענה להם, לא, רבותיי, אתם טועים, זה יצליח מאוד מאוד כי זה יענה על הצורך של בני אדם להתרחק אלה מאלה ולהימנע מקרבה. אז בזה אני חושב ש... נטליה גינסבורג תפסה משהו מהותי מאוד של, הייתי אומר, שמאפיין את האדם כנראה של ימינו ואולי גם של זמנים אחרים. אז תודה רבה לכם.